אלן, מה שלומכם? אני כאן לדבר על הווריאנטים שצצים כמו פטריות אחרי הגשם, שוב ושוב. הנה, גילו לנו עוד וריאנט חדש. תגידו, מה עושים? אני כאן כדי לתת טיפ, טיפ מושלם. למה? כי כל כך הרבה אנשים חולים ורציתי כבר לעשות על זה סרטון. האמת היא שיש אנשים שאפילו חולים יותר מפעם אחת. הם כבר חלו בפעם השנייה והשלישית, והם נמצאים במין מעגל של חולי שלא נגמר, הם עייפים ומותשים, וליבי איתכם. איך אני עוזרת לגוף שלי להיות חזק, ולא להידבק מכל בן אדם שחולה או בא לידי עם איזשהו חיידק, וירוס או פרזיט כזה או אחר? מה עושים? היי, קוראים לי אלין פימה, ואני מומחית לתזונה והצלחה בירידה במשקל דרך תת מודע, במסגרת הלימודים שלי והרחבת הידע. אני לומדת על כל מערכות הגוף ואיך לחזק את המערכות, מאחר וכשהמערכות שלנו חזקות ועובדות כמו שצריך, הגוף יודע לעשות את העבודה הנפלאה שלו מבלי שנפריע לו. התפקיד שלנו זה רק לספק לו את אבני הבניין הטובים, את החומרים המזינים, וזהו, להניח לו לעשות את העבודה. אז מה אנחנו עושים כדי לא לחלות, כדי לצאת ממעגל של חולי? ויטמין C, זה הכל. ויטמין C, ואני יודעת שחלקכן אולי יגיד לי, לא, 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 אני לא אוהב כל מיני תוספים וכאלה. נכון, גם אני לא אוהבת. אני מעדיפה את הויטמינים שלי לקבל מהמזון שאני אוכלת בדרך הטבעית. אבל יש ויטמינים שלא משנה כמה שנאכל טוב, וירקות ופירות, ואני יודעת שתגידו שאולי אתם אוכלים פירות הדר, ואולי את אפילו תגידי שאת פותחת כל בוקר עם כוס של מיץ לימון, עדיין זה לא מספיק כדי לתגבר את הגוף במספיק ויטמינים ונוגדנים כדי להילחם בווריאנטים ווירוסים שישנם באוויר. אז מה עושים? אני ממליצה על 1000 מיליגרם לכל אדם בתקופה הזו ביום. אבל אנשים שחלו יותר מפעם אחת ונמצאים ויודעים שהם יותר רגישים, אפילו להעלות את המינון ל-2000 מיליגרם ביום, כלומר הם יקחו כדור אחד בערב וכדור אחד בבוקר, או ההפך, מה שבא לכם. העיקר שביום יהיה לכם 2000 מיליגרם, ואנחנו לא ניקח את זה בבת אחת. זהו זה. אז תאכלו טוב, תאכלו בריא, תשלבו רק מה שצריך לתגבר, תשלבו את התוספים הנכונים. אם יש לכם עוד שאלות, מוזמנים לעקוב אחריי, לעלות שאלות, אני מבטיחה כמה שיותר להשאיר אתכם, אתכן, בידע שגורם לנו לחיות טוב, להרגיש טוב, להיות אנרגטיים ובעיקר בריאים. אז אני הייתי אלין פימה, אם אהבתם, מוזמנים לשתף. ביי ביי.